בואו לראות את כל העיצובים שיש לנו, כדי שתוכלו לבנות דף נחיתה מושלם או אתר מושלם. נלחץ על הוספת רכיב. בצד אפשר לראות את כל הקטגוריות ולסנן, אבל כרגע אנחנו פשוט נגלול במסך הראשי. נתחיל מקטגוריית ראשי, שמתאימה לראש הדף או האתר שלנו. יש קטגוריית תוכן, שזה גם הרבה טקסט ותמונות עם פריסות מעניינות. יש פיצ'רים ושירותים, שזה בעצם השירותים שלכם או פיצ'רים שיש לכם בעסק. תפסים ליצירת קשר. כפתורי פעולה והנאה לפעולה. גלריות של תמונות. המלצות וציטוטים של לקוחות. מפה וכתובת לניווט מהיר. נתונים סטטיסטיים על החברה, העסק או המוצר שלכם. גם שאלות נפוצות. אנשים, עובדים, לקוחות. חבילות תשלום ומחירים. לוגויים של חברות שעבדתם איתם. כתבות חיצוניות, מוצרים, סרטון או גלריית סרטונים ועוד.